ברוכות וברוכים הבאים לנווה שכטר, מרכז לתרבות ואומנות יהודית עכשווית בתל אביב יפו. אני רומינה רייסין, ואני שמחה ומתרגשת לראות אתכם כאן, בערב האדיר הזה, שבו נעניק בפעם הראשונה את פרס נווה שכטר וקרן רבינוביץ' לאומנויות, ליצירה ישראלית עכשווית, ונתבונן בזוהר של הנשים במוסיקה המקומית. הפרס הזה הוא דרך חדשה להגשים את החזון של נווה שכטר. כבית המאפשר לאנשי רוח, לאומנים ולקהל הרחב, הזדמנות להיפגש, לחוות וליצור מתוך דיאלוג עמוק, רגיש ונועז עם זהותם. מתוך התכתבות עם מסורות יהודיות ואוניברסליות ומתוך חיבור למציאות התרבותית, החברתית והפוליטית שכולנו חולקים בישראל של היום. השנה מצאנו שותפה חדשה לחזון ולדרך, קרן רבינוביץ' לאומנויות. היא מרגישה לנו כאחות גדולה, כי כבר 50 שנה תומכת במאות יוצרות ויוצרים, ומאפשרת עשייה רבה ואיכותית בתחומי הספרות והשירה, המוסיקה, המחול, האומנות הפלסטית, התיאטרון הניסוי והקולנוע. חברי ועדת הפרס, יונית קולברזניצקי, מנהלת נווה שכטר לשעבר, שירי לברי, אשת תקשורת ותרבות, וגיורא עיני, מלכה הקרן, החליטו להקדיש את השנה הראשונה של הפרס המשותף לתחום המוסיקה ולנשים הפועלות בו. ואני התרגשתי מאוד. כי אם אני כאן איתכם הערב, כמנהלת טריה של מרכז יפהפה וחשוב זה, זה בזכות היותי גם אישה במוסיקה היהודית. נולדתי בבית יהודי חילוני בקורדובה, ארגנטינה. כל לילה לפני השינה, אבי היה שר לי שירים מתוקים מתוך הפסקול הישראלי דאז. וכל בוקר הייתי הולכת לבית ספר למוסיקה, מלא בפולקלור דרום אמריקאי וצלילים מן העולם. יום אחד לפני יום הולדתי ה-12, דודים שלי סיפרו לי שבבית הכנסת של התנועה המסורתית, כמו זה שיש לנו פה למטה בבניין, מזמינים בנות להתכונן לטקס בת מצווה. הגעתי לפגישה, ובמקרה זאת הייתה קבוצה ניסיונית שאפשרה פעם ראשונה לבנות ללמוד לקרוא בתורה ולהוביל תפילות. המילים היפות בשפה האקזוטית הזאת, המוסיקה המסתורית והרוחנית, והשערים המוזהבים של ארון הקודש הקסימו אותי והשאירו אותי בסביבה כל שנות ה-10 כחוקרת המחשבה והתרבות היהודית. יום אחד החזן של בית הכנסת עזב, רב צעיר וחדש הגיע, שמע עליי כבחורה שאוהבת לשיר, ללמוד ולהתפלל. ובן רגע הפכתי לחזנית הראשונה אי פעם בעיר. למרות שהיה אירוע נדיר, אני חוויתי באופן טבעי את מקומי כאישה בפרונט הבמה בעולם היהודי. פסט פורוורד, גלגולי החיים, יבשות, אהבות, ילדים, ואני גרה בארץ כבר 10 שנים. מאז אני מנסה להבין את המציאות הישראלית, הייחודית והמורכבת, לפעמים מדהימה, לפעמים כואבת, ומחפשת לפעול ולחזק מקומות שבהם להיות אישה שלומדת, אומרת, יוצרת, שרה ומתפללת את כל מה שבנשמתה מול מי שירצה לשמוע, הוא הדבר הטבעי והנורמטיבי. נווה שכטר הוא מרחב פורה כזה, והיום בחר להדגיש את הפמיניזם ואת הפתיחות, את האהבה ליופי ולחיבור, את כוח הביקורת והאמירה, את ההכרה באושר ובמגוון המסורות השונות, ואת הנחישות והיוזמה שניתן למצוא בחוויה היהודית והישראלית עכשווית. הערב נראית כל זה בזוכות הפרס. מורי נהדר, אישה מרגשת בכל, בצניעות, ברצינות, בעומק וביופי שלה. ולירון תגל ותאיר חיים, 3 האחיות מלהקת איווה, נשים מוכשרות, מצליחות, מחוברות, מפתיעות ואמיצות. וגם כמובן בנבחרת הנשית שמנהלת האומנותית של הערב, יעל ביאגון סיטרון, אספה לכבוד האירוע. 4 נשים שסוללות את דרכן ומעצבות את פני המוסיקה הישראלית בהווה ובעתיד.
עדן דרסו, איה זאבי פייגלין, נועה ארגוב ושרון ארביב. תודה גדולה שבאתם לחגוג איתנו, ומאחלת לנו ערב מעניין, משמח ומחלט.